מצאתי את הנוסחה. אפשר להפסיק לחפש. כל מה שצריך לעשות זה אך ורק להסתכל על עצמנו בעיניים ולהבין שאין עצמנו, שאנחנו משחררים את הזהות הזאת שהמצאנו לעצמנו, שאנחנו מבינים שאנחנו כלום ושום דבר, אנחנו רק וייב, זה רק אנרגיה. אז כל הצערות הן לא נעלמות, הן נושרות, כי כל הצערות והדיכאונות זה הכל קשור למחשבות על עצמנו, כמה שאנחנו וקשה לנו והתקרבנויות. אבל אם מוציאים את עצמנו מהמשוואה, אז הכל קורס, ואז אפשר פשוט לנוע בלי הכבדות של הזהות הזאת שאנחנו צריכים לסחוב לכל מקום. הזהות הזאת היא מומצאת, היא כל יום משהו אחר, היא כל רגע מישהו אחר, לא קבועה. כל מה שאתם חושבים על עצמכם יכול להשתנות בשבריר שנייה.